מכתבים, ברכת שלום. איגרת ט"ו. שואל, איך אפשר שיעקב היה אוהב את רחל יותר מלאה בשביל שהייתה יפת תואר וכו'. הלא ידוע מאמר חז"ל, הנושא אישה לשם נוי וכו'. כך כתוב ביבמות למתת עמוד ב', אבא שאול אומר, הכונס יבמתו לשם נוי ולשם אישות ולשם דבר אחר, כאילו פגע בערווה וקרוב בעיניי להיות הוולד ממזר. אז שם מדובר על יבמה. ואומר אבא שאול, שאם הוא לוקח אותה לשם נוי, יבמה, שהוא חייב מן המצווה, שחייב מהתורה לקחתה. אז הוא אומר, קרוב בעיניי, אבל עד להיות ממזר. ועוד כתבו, ראשונים ואחרונים על כך, שאלו לאדם, כמו שכתוב בגידושין, כל הנושא אישה לשם המון ולשם נוי, הבל אי בנים שאינם מהוגנים. אם כך, כל העולם נכשלים בזה. כי כולם, אם יש איזשהו שידוך, שואלים, יש ממון, נותנים ביניהם זה בזה לראות אם מוצאת חן בעיניו, או אינם מוצאת חן בעיניו, אז לא ימצאו כלל בנים מהוגנים. תשובה. התורה מלמדת אותנו דרכי השם שיש בית בחינות בעבודה. א', בחינת חוכמה. ב', בחינת חסדים. חוכמה נקראת בחינת ראייה ובחינת ידיעה. כמו שכתוב, עיני העדה, שהם נקראים חכמי העדה. ונקראת עלמא דאיתגליה, עולם המגולה. ויש בחינה שנייה, שנקראת עלמא דאיתקסיה. הנקראת בחינת לאה, שהוא סוד עיני לאה רכות. שהוא בחינת חסדים. מבחינת אמונה למעלה מהדעת. וזה עניין יעקב עם לבן. יעקב נקרא עובד השם יתברך. ולבן נקרא הקדוש ברוך הוא שהוא המעציל. שימו לב, הפירוש פה הוא לגמרי שונה מסיפורי התורה. לבן מלשון הלובן העליון, שראה הקדוש בעץ חיים בשער הקודים, כך מפרש הלבן שהוא נקרא הלובן העליון. ויש לו ללובן העליון, לקדוש ברוך הוא, שתי בנות, שהן שתי מדרגות. אחת, עולם המכוסה, שנקרא לאה, ואחת, עולם המגולה, שנקרא רחל, עלמא דאיתגליה, כנגד חוכמה וכנגד חסדים. והנה מטרת הבריאה. להיטיב לנברא. אז להיטיב לנברא, הוא נקרא עלמא דאיתגליה. ועלמא דאיתקסיה נקרא בבחינת לאה,
שזה נקרא אור הדבקות, אור האמונה, אור חסדים. כתוב ויאהב ויאהב יעקב את רחל. היינו שיעקב חשק למשוך, להמשיך את האור של מטרת הבריאה שהוא אור חוכמה. אבל לבן אמר שמקודם הוא צריך לקבל את בחינת לאה, דהיינו את בחינת הנסתר. על מדית קסיה, את הפנימיות. גם אם חש שאוהבה פחות, או אפילו אם לא אוהבה כלל, שיש אותה דבקות שנקראת חסדים. כתוב, וירא השם כי שנואה לאה. היינו, שלא הייתה נחה דעתו די יעקב מלאה. אז השם יתברך נתן לו פריאה ורבייה דווקא מלאה. היינו שירה לו שדווקא על ידי אור הדבקות זוכים לפריאה ורבייה בתורה ועבודה. וכך מלמדת אותנו התורה. אז מה, אני צריך לעבוד עם מה שאני שונא? עם מה שאני לא אוהב? הרי אין אדם לימוד, אין אדם לומד, אלא אחד שני בו חפץ. מדוע אדם צריך דווקא לקחת את האישה השנואה וממנה שתהיה פריאה ורבייה? אומר, אבל יחד עם זה צריכים תיקון רחל גם כן. היינו, להמשיך את האור של מטרת הבריאה שהוא אור חוכמה. בשביל זה אמרה רחל, הבה לי בנים. ואם אין, מתה אנוכי. דיינו, אנוכי זה אני של האדם. אם אין חוכמה, אין רצון לקבל, בשביל מה הבריאה? הרי כל הבריאה באה בשביל מטרת הבריאה. ואם אתה לא מושך שום חוכמה למטרת, שהיא מטרת הבריאה, אז בשביל מה יש את רחל בעולם? בשביל מה יש את הבריאה? בשביל מה יש את הרצון לקבל? היינו שיעקב צריך לראות, להכין את כל התיקונים הנדרשים לבחינת רחל. שיהיה לו בחינת פריאה ורבייה גם במדרגת אלמדית גליה. זאת אומרת שכוונתו צריכה להיות, אני פועל בעולם הנסתר, כדי שזה יהיה מגולה החוצה. כדי, אני בונה את האמונה כדי להגיע לאותה אהבה. כי אהבה היא לא קיימת בלי הרצון לקבל. אהבה זה לא השפעה. אהבה זה קבלת אור חוכמה. אבל אם אני ארצה את אותה אהבה, אבל לפני שבניתי את האמון, את היחד, את הברית, אז לא תהיה אהבה. ולכן אם אני רוצה את האהבה, אני חייב אמון. והאמון הזה שאני רוצה לייצג, לייצר, הוא חייב לבוא על ידי חסדים מחוסים, על ידי אלמדית קסיה, על ידי הפנימיות. צריך להיות ברית לאדם, לא ברית, לא רק ברית חיצונית, לא איזושהי התחייבות טכנית, אלא מבחינה פנימית. אני צריך להרגיש מחויב ליחד הזה. ואני לא יכול להרגיש מחויב אם אני לא מוסר את עצמי ליחד הזה. הוא אומר, אתה רוצה את האהבה? את מה שאתה חופץ?
בלי הנאמנות, זה לא הולך. אומרת רחל, אם לא יהיה לו פריאה ורבייה, אז לא יהיה לו שום חיות בעבודה. זו. ואז יהיה מוכרח לעזוב את המדרגה. וזה נבחן אם אין מתה אנוכי. ועם עין מתה אנוכי. היינו שהיה צריך להמשיך בחינת חסדים, פה אומר לתוך בחינת חוכמה, הכוונה היא צריך חוכמה לתוך בחינת חסדים. שלא יוותר על החוכמה. וזה עניין, ויזכור אלוקים את רחל. סיגרת. ודרשו רבותינו ז"ל את, מה זה את רחל? ויזכור אלוקים רחל. את זה בדרך כלל מלכות. פה אומר את זה תוספת. בזכות לאה. פירוש הדברים. על ידי זה שהמשיך בחינת חסדים לתוך החוכמה, זאת אומרת, על יסוד של חסדים, יכולים להמשיך גם את החוכמה שבחינת אלמא דאתגליה. השם יעזור לנו שנזכה ללכת בדרכי השם באמונה. ומה הוא כותב כאן? אומר לנו, לא סיפור על יעקב, אלא סיפור על כל אחד מאיתנו. כשאדם רוצה לקחת בחינת אישה שזה ליבו של האדם, וכשאתה רוצה את ליבך, אז תשאל את עצמך, האם אני רוצה את בחינת מה שמתחשק לי, או שאני רוצה את מה שמתחשק לי, אבל אחרי שאני מנה לזה יסוד אמיתי. אני רוצה, הרי אני אוהב את מה שמתחשק לי, אני מרגיש קרוב לזה. מטרת הבריאה שאני אקבל תענוג, אז ממילא אני נמשך לרצון לאושר. אומר, זה בסדר להיות מאושר, צריך להיות מאושר, אבל אתה צריך לבנות קודם בעולם הנסתר, בעולם הפנימי, בעולם הנפשי. אתה קודם כל שם צריך לבנות. שומר לו לבן, שהוא הלובן העליון, אין הבדולך. אומר לו, קודם חייב לקחת את הגדולה שהיא לאה. כי הפנימיות גדולה מהחיצוניות. ומבחינת החסדים הוא בעל הרצון להשפיע, שהוא זך יותר מהרצון לקבל. זה נכון מבחינתך האור קטן יותר. שבפנימיות מקבלים בהתחלה האור קטן יותר. אחר כך החיצוניות הזאת היא דבר טוב, אבל בתנאי שהיא נובעת מהפנימיות. מי שרוצה את החיצוניות, זה מכיוון שיש פה בלבול. הוא רוצה דבר אמיתי, הוא רוצה את מטרת הבריאה. אבל אסור להקדים את המטרה לפני התיקון. זה כמו לנהוג במכונית מרוץ כשיהיה לך ידיעה איך נוהגים. בלי אמון פנימי, בלי תורת הנסתר, תורת המגולה, התורה הגלויה, היא לא גלויה. היא מוסתרת ככה עוד יותר. כמו שאומר הגאון מווילנה, אי אפשר להבין שום דבר בפשט, לפני שאתה מבין את הסוד. לכן זה כמו לדשדש מבחוץ. ואם נחזור לשאלת המקור, איך אפשר שיעקב היה אוהב את רחל יותר מלאה, בשביל שהייתה יפה תואר? הרי למדנו
בקידושים, שכל הנושא אישה, לשם המון או לשם נוי, הבי עלי בנים שאינם מעוגנים. לכן אדם צריך להיות מרוכז בעיקר בתחילה בלאה, ואחרי שיהיה לו בנים פריה ורבייה בפנימיות התורה, בתורת הסוד, אז יבוא מוכן וצריך להוליד בנים גם בחיצוניות. זה עד כאן היום, תודה רבה.